אני אבא ל7 ילדים, ולפני 18 שנים הבן הבכור שלי התאבד בסדר השירות הצבאי, בלי שום סימנים מוקדמים, בלי שום התראה. ו13 שנה לאחר מכן עוד בן התאבד אחרי שהוא סבל מדיכאון. חשוב לנו לעורר את המודעות של ההתאבדות, לדבר על זה. באמת חושב שאם מדברים בצורה נכונה, יש סיכוי להקטין את התופעה. לא לפחד לדבר. הלכת רחוק מדי בתוך הטרור, ומי שישמור עליי מיליון כוכבים בשמיים תופסים את הצבע שלך בעיניים. רציתי שנייה. דרור בננו התאבד, איבדנו את הצפון לגמרי. ויום אחד שמענו שיש כזו עמותה, הרמנו טלפון ובאנו לקבוצת תמיכה. קבוצות תמיכה זה של הורים למתאבדים, אחים למתאבדים, בנים, בני זוג, לכל זה מחולק לפי הייחודיות, וזה מאוד עוזר. זו שליחות. לדבר על זה, שלא יהיה עוד אחד כזה. לדבר על זה שאנשים ידעו שבמצב של כאב ולחץ שמביא לאובדנות, אפשר לעצור דקה, לדבר עם מישהו, לקבל עזרה. ואז המאזניים מתאזנות. כי למה הוא מתאבד, המתאבד? כי הכאב יותר מדי כבד, ואין לו מספיק תמיכה. אז קצת תמיכה, תדבר עם חבר, תדבר עם מורה, תדבר עם אמא, וכבר אתה לא במצב אובדני. בנוסף, יש גם להעלות את הנושא של האובדנות על סדר היום הציבורי. אף אחד לא רוצה לדבר על זה, אף אחד לא רוצה להתעסק עם התאבדויות. לכן אנחנו גם פה בחושך, על מנת לתת לאור, על מנת שאנשים ידעו שאנחנו קיימים, ואנשים ידעו שאפשר למנוע, וצריך תקציבים עבור זה, צריך שהממשלה תעשה משהו, צריך שהמשרדים הרלוונטיים יעשו משהו. לכן אנחנו פה צועדים שהעולם יראה. מקרי התאבדות בשנה הם נעים סביב 500. קשה לספור בדיוק, כי יש המון התאבדויות שלא מדווחות. בגלל בושה, בגלל דת, בגלל מגזר, בגלל כל מיני סיבות. יש 5,000 ניסיונות התאבדות שרשומים כל שנה. 5,000 אנשים הגיעו למיון. מנסים להתאבד. מי שלקח כדורים ולא הגיע למיון הוא לא בסטטיסטיקה. זאת אומרת, אם אתה מדבר על 5,000, אתה מדבר 7,000 בערך. וזה מכת מדינה. וצריך למנוע את זה. לומר לך שלום, רצית לאום, הלכת רחוק מדי בתוך הטרור. אני מרגישה שאני לא לבד, זה לא רק המשפחה שלנו שנפגעה, יש עוד מאות ואלפים שנפגעים. אז זה מחזק אותי שהטרגדיה היא לא רק אצלנו. יש דברים שלא יכולים להגיד, כי זה כאילו, זה מעבר לכוחות שלך להגיד שאתה רוצה להתאבד, אז מנסים לדחות את זה. אנחנו ידענו, כאילו היו גלים, היו תקופות, היו דברים שידענו, אבל לא יכולים להגיד עד כמה קשה להם. אי אפשר לצפות דבר כזה, לצפות מראש. אתה לא כל כך יכול לצפות. לא, אי אפשר לצפות, כי אם יכולנו לצפות אז אולי היינו נצמדים אליה והיינו מנסים להציל אותה. אבל היום, אבל יכול להיות מחר עוד פעם הייתה מנסה ועד שהצליחה, וכמו שהצליחה עכשיו. היא ניסתה כמה פעמים. תראו, הנה עכשיו אנחנו פה. יש פה חתונה לידינו. לפני יומיים אני ואשתי בדיוק חגגנו 4 שנים לחתונה שלנו. 31 למאי זה יום הולדת של רעות. כמה ימים אחרי זה החתונה שלנו. אחר כך הילד עוד מעט יש לו יום הולדת עוד יומיים. הוא בן 2. הכל ככה מתחבר אחד לתוך השני, השמחה והעצב. אלה החיים. עלית למעלה